ואל הואל הלוקין, הבעל אחותו, בעל אחות אביו, בעל אחות אמו, בעל אחות אשתו, בעל אשת אחיו, בעל אשת אחי אביו, בעל אשת הנידה, אלמנה לכהן גדול, גירושה וחלוצה לכהן הדיות, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל לנתין ולממזר, אלמנה וגרושה, חייבין עליה משום שני שמות, גרושה וחלוצה, אינו חייב עליה, אינו חייב אלא משם אחד בלבד. ביאור משנה א', ואלו הן הלוקין, עבירה שדינה מלכות 40 חסר אחת. על אחותו, ועל אחות אביו, ועל אחות אמו, ועל אחות אשתו, ועל אשת אחיו, ועל אשת אחי אביו, ועל הנידה. הבעל אחת מאלו חייב קראת ולא מיתת בית דין, ואם יתרו בו למלכות, חייב מלכות. משנתנו בא להשמיע שיש מלכות בחייבי קריתות, אבל בחייבי מיתות בית דין אין מלכות. אלמנה לכהן גדול, כהן גדול שנשא אלמנה ועבר עליו, אלמנה וגרושה לא ייקח, וגרושה וחלוצה לכהן הדיות, כהן הדיות שנשא גרושה ועבר עליו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, או שנשא אישה שחלצה, שהיא אסורה עליו מדברי סופרים, ולוקה עליה מכת מרדות, שזה מלכות מדרבנן. ממזרת ונתינה לישראל, ישראל שנשא ממזרת, שנולדה מאחת העריות, ועבר על לב לא יבוא ממזר בקהל השם, או שנשא נתינה מן הגבעונים, שנתנה מיושע חוטבי עצים משואבי מים, וגזר עליהם יושע ואחר כך דוד, שלא יבוא בקהל ישראל, כלומר שלא להתחתן בהם, ולוקה עליה מכת מרדות. ויש אומרים שחייב עליה מלכות 40, משום שכתוב ולא תתחתן בם. וכן בת ישראל שנישאה לנתין ולממזר, כל אלו חייבי מלכות הם. ונמנו במשנתנו משום הספה דלקמן. אלמנה וגרושה, אלמנה שהיא גם גרושה, אנו שלאחר שנתאלמנה נישאה לאיש אחר ונתגרשה ממנו, חייבין עליה משום שני שמות, משום שתי אזהרות, שאם כהן גדול בא עליה, הרי הוא חייב מלכות פעמיים, מפני שעבר על שני לבן, גירושה וחלוצה, כהן הדיות שבא על גרושה, שהיא גם חלוצה, דהיינו שנתגרשה מבעלה הראשון, וחלצה לאחר שמת בעלה השני, אינו חייב אלא, משם אחד בלבד, משום לב אחד בלבד, והוא לב של גרושה, לפי שאיסור חלוצה אינו אלא מדרבנן, ולכן לוקה פעם אחת מלכות 40 משום גרושה, ואינו לוקה מכת מרדות משום חלוצה. משנה ב', התמה שאכל את הקודש, והבא אל המקדש תמה, ואוכל חלב ודם ונותר ופיגול ותמה, השוחט והמעלה בחוץ, והאוכל חמץ בפסח, והאוכל והעושה מלאכה ביום הכיפורים, והמפתם את השמן, והמפתם את הקטורת, והסך בשמן המשחה, והאוכל נבלות וטרפות, שקצים מורמסים, אבל אכל טבל ומעשר ראשון, שלא ניטלה תרומתו, ומעשר שני, והקדש שלא נפדו, כמה יאכל מן הטבל ויהיה חייב? רבי שמעון אומר, כל שרופי חכמים אומרים כזית. אמר להם רבי שמעון, אין אתם מודים לי באוכל נמלה כלשהו שהוא חייב? אמרו לו, מפני שהיא כבריאתה. אמר להם, אף חיטה אחת כבריאתה. ביאור משנה ב'. התמה שאכל את הקודש שנאמר, והנפש אשר תאכל מזבח השלמים, בתומעתו עליו, ונחרטה הנפש האם מעמיה, ואזהרתו ממה שנאמר ביולדת, בכל קודש לא תיגע, והבא אל המקדש תמה, שנאמר את משכן אדוני תמה, ונחרטה הנפש האם
מישראל, ועזרתו ממה שנאמר, אל מחוץ למחנה תשלחום, כל צערוע וכל זב וכל תמל הנפש, ולא יתמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם. והאוכל חלב ודם שכתוב, כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקריב ממנה אישה לאדוני, ונחרטה הנפש האוכלת מאמיה, וכן כתוב, כל נפש אשר תאכל כל דם, ונחרטה הנפש האם מאמיה. והזהרתו ממה שנאמר, כל חלב שור וחסב ועז לא תאכלו. ונותר, האוכל בשר קורבן שנותר לאחר הזמן שמותר לאוכלו, ופיגול קורבן ששחטו אותו או קיבלו או הוליכו או זרקו את דמו על מנת לאוכלו, חוץ לזמנו הקבוע שנאמר, ביום זבחכם יאכל וממחרת, והנותר עד יום השלישי באש יישרף, ואם האוכל יאכל ביום השלישי, פיגול הוא לא ירצה, ואוכליו אבונו עשה, ונחרטה הנפש ההיא מאמיה. וכן כתוב, ואם האוכל יאכל מבשר זבח של עמיו ביום השלישי, לא ירצה המקריב אותו, לא יחשב לו, פיגול יהיה, והנפש האוכלת ממנו, אבונו תישא. פסוק זה מדבר באוכל פיגול, ולמדים בגזירה שווה, אבון אבון, מנותר שעונשו קראת. והזהרתו ממה שנאמר, ושרפת את הנותר באש, לא יאכל כי קודש הוא. ואף הזהרת פיגול מפסוק זה. ותמה, האוכל בשר קורבן שנטמא, שנאמר, והבשר אשר יגע בכל תמה לא יאכל, והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים וטומאתו עליו, ונחרטה הנפש ההיא מאמיה. השוחט והמעלה בחוץ. השוחט קורבן או המקריבו חוץ לבית המקדש, שנאמר, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונחרט האיש ההוא מקרב עמו. וכן כתוב, אשר יעלה עולם או זבח, ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו, ונחרט האיש ההוא מעמיו, ועזרתו ממה שנאמר, ישמר לך, פן תעלה עולותיך בכל מקום, ועזהרת שוחט בחוץ, יש למדים מהכתוב, לא יזבחו עוד את זבחיהם לסעירים, ויש למדים בגזרה שווה, הבאה ממעלה בחוץ. ואוכל חמץ בפסח שנאמר כי כל אוכל חמץ ונחרטה הנפש האם ישראל ואזהרתו ולא יאכל חמץ. והאוכל ועושה מלאכה ביום הכיפורים שנאמר וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה כי יום כיפורים הוא כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה ונחרטה מאמיה וכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום הזה ועבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה. בעניין הזרתו של האוכל ביום הכיפורים והמפתם את השמן, העושה שמן דוגמת שמן המשחה שבמקדש, שנאמר בשמן משחת קודש, ובמתכונתו לא תעשו כמו איש אשר ירקח כמו ונחרט מעמיו. והמפתם את הקטורת, העושה קטורת דוגמת הקטורת של המקדש, שנאמר והקטורת במתכונתה לא תעשו לכם, איש אשר יעשה כמו ונחרט מעמיו. והסך בשמן המשחה שעשה משה במדבר, שנאמר על בשר אדם לא יסך, ואשר ייתן ממנו על זר ונחרט מעמיו. כל אלו חייבי קריטות הם, ואם יתרו בהם למלכות, הרי הם לוקים. מכאן ואילך מונה המשנה חייבי מלכות שאין בהם קרת. ואוכל נבלות ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, שקצים או מסים שכתוב, ושקט יהיו לכם מבשרם לא תאכלו, ותלת ישקצו מן העוף לא יאכלו שקצם. וכן כתוב, ולא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ. אכל תבל, תבואה שלא הופרשו ממנה תרומות ומעשרות, שחייב מיטה בידי שמיים, ואזהרתו ממה שנאמר, ולא יחללו את קודשי בני ישראל, את אשר ירימו, ודרשו בעתידים לתרום הכתוב מדבר. ומעשר ראשון שלא נתלה תרומתו, אכל מעשר ראשון קודם שהופרשה ממנו תרומת מעשר לכהן, שדינו כתבל.
שנאמר, ואל הלווים תדבר, כי תיקחו מאת בני ישראל את המעשר, והרמותם ממנו תרומת השם מעשר מן המעשר, ונחשב לכם תרומתכם כדגן מן הגורן, ומעשר שני והקדש שלא נפדו, האוכל מעשר שני שלא נפדה. בגמרא מבואר שמדובר כאן במעשר שני שנטמע, ואפילו הוא בירושלים אסור לאוכלו עד שיבדהו, ובא המשנה להשמיע שהאוכלו בירושלים קודם שנפדה, הרי הוא לוקה. בעזרתו ממה שנאמר, ולא בארתי ממנו בתמה, בין שאני תמה והוא טהור, בין שאני טהור והוא תמה. וכן האוכל הקדש שלא נפדה, הרי הוא לוקה. ברם עזרתו מפורשת כל, אינה מפורשת כל כך, אלא שלמדים מעזרה של תרומה שכתוב בה, וכל זר לא יוכל קודש. כמה יוכל מן הטבל ואיך חייב מלכות? רבי שמעון אומר כלשהו, וחכמים אומרים כזית, אבל אם אכל פחות מכזית פטור ממלכות. אמר להם רבי שמעון לחכמים, אין אתם מודים לי באוכל נמלה כלשהו שאין בכזית שהוא חייב מלכות משום השרץ השורץ על הארץ? אמרו לו חכמים לרבי שמעון, מפני שהיא כבריאתה כמו שנבריאה, ולפיכך יש לה חשיבות אף שאין בה כזית, והאוכל אותה חייב מלכות, אבל האוכל תבל אינו חייב עד שיוכל כזית. אמר לה רבי שמעון החכמים, אף חיטה אחת כבריאתה, אף חיטה אחת היא כמו שנבריאה, ולכן יש לחייב מלכות אף האוכל חיטה אחת. ברם חכמים סוברים שאינה כראויה בריאה, אלא אם כן יש בה נשמה והלכה כחכמים. משנה ג', האוכל ביקורים עד שלא קרה עליהן. קודשי קדשים חוץ לכליים, קדשים קלים ומעשר שני חוץ לחומה, השובר את העצם בפסח הטהור, הרי זה לוקה 40, אבל המותיר בטהור והשובר בתמה אינו לוקה 40. ביור משנה ג', האוכל ביקורים עד שלא קרה עליהן. כתוב בתורה, והיה כי תבוא אל הארץ ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, ושמת בתנא והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני, ולקח הכהן התנא מידך והניחו לפני מזבח אדוני, וענית ואמרת ארמי עובד אבי וכו'. מכאן שהביקורים טעונים הנחה. הניחו לפני מזבח השם וקריה, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך ארמי עובד אבי וירד מצרימה. וכבר שנינו בביקורים שהביקורים שנכנסו לירושלים דינם כתרומה, וזר שאכל במזיד עובר עליו וחייב מיטה בידי שמיים, שבתרומה נאמר ומתו בו כי יחללו, וכל זר לא יאכל קודש, ואף ביקורים נקראים תרומה. משנתנו בא ללמד שמשהביא אדם את ביקוריו לירושלים כל זמן שלא קרה עליהם את הפרשה ארמי עובד אבי, אסורים הם באכילה אף לכהנים. וזו ששנינו, האוכל ביקורים עד שלא קרה עליהן, כלומר כהן שאכל קודם שקרה המביא את הפרשה עליהם, הרי הוא חייב מלכות. בגמרא מבואר הטעם, משום שנאמר, לא תוכל לאכול בשעריך מעשר דגנך ותרומת ידיך. ושנינו בבריתה, ותרומת ידיך אלו ביקורים שנאמר בהם, ולקח הכהן התנא מידך. אמר רבי שמעון, מה בא זה ללמדנו אם לאוכלן חוץ לחומה, שאוכל ביקורים חוץ לחומת ירושלים עובר עליו, קל וחומר ממעשר הקל. ומה מעשר הקל? האוכלו חוץ לחומה לוקה, ביקורים לא כל שכן, לא בא כתוב אלא לאוכל ביקורים עד שלא קרה עליהן שהוא לוקה, אבל לאחר שקרה עליהם הרי הם נכסי כהן. ברם זו דעת רבי עקיבא הסובר כרבי שמעון, אבל חכמים סוברים ביקורים הנחה מעכבת בהם, קריה אין מעכבת בהם, כלומר שכהן האוכל מביקורים אינו לוקה, אלא אם כן אכל מהם קודם הנחתם בעזרה, אבל האוכלם לאחר הנחה, אף על פי שעדיין לא נקראה הפרשה עליהם, אינו לוקה, והלכה כחכמים. האוכל קודשי קדשים בשר חטאת או אשם חוץ לכליים של חצר המשכן, וכן חוץ לחומת העזרה במקדש,
הוא האוכל קדשים קלים כגון בשר של עמים ומעשר שני. במשנה הקודמת מדובר במעשר שני טמא שלא נפדה, וכאן מדובר באוכל מעשר שני טהור חוץ לחומה של ירושלים, הרי הוא לוקה משום לא תוכל לאכול בשעריך. ברם במעשר שני אינו חייב מלכות כשאכלו חוץ לחומה, אלא אם כן אכלו לאחר שהביאו לירושלים, אבל האוכל מעשר שני בגבולים קודם שהביאו לירושלים אינו לוקה, שנאמר לא תוכל לאכול משעריך מעשר דגנך, כי אם לפני השם אלוקיך תאכלנו. ודרשו חכמים, כל שקוראים בו לפני השם אלוקיך תאכלנו, קוראים בו, לא תוכל לאכול בשעריך, וכל שאין קוראים בו לפני השם אלוקיך, אין קוראים בו, לא תוכל באכול בשעריך, מכן למעשר שני, שאין חייבים עליו, אלא מי שיראה פני החומה. השובר את העצם בפסח הטהור, בקורבן פסח טהור, הרי זה לוקה 40, משום שעבר עליו, בעצם לא תשברו בו. אבל המותיר בטהור שכתוב, ולא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר באש תשרפו, באה המשנה להשמיענו שאם עבר והותיר ממנו עד בוקר, אפילו בקורבן פסח טהור, והשובר בטמא, וכן השובר עצם בקורבן פסח טמא, כלומר בקורבן פסח שהביא קהל שנטמא כולו או רובו, או שהיו הכהנים טמאים, אינו לוקה 40. בגמרא מבואר שהמותיר בטהור אינו לוקה, משום שהלב לא תותירו ממנו עד בוקר, הוא לב הניתק לעשה, כלומר לב שכתובה אחריו מצוות עשה, והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו. והדין הוא שלב הניתק לעשה אין לו קין עליו, שכן הכתוב בא לומר אם עברת על הלב קיימת מצוות עשה ואינך לוקה. למרות טעם בדבר שעליו לא תותירו הוא לב שאין בו מעשה, שהרי המותיר אינו עושה כל מעשה בידיים, וכל לב שאין בו מעשה אין לוקים עליו, השובר בטמא אינו לוקה, לפי שכתוב בעצם לא תשברו בו, ודורשים בו בפסח טהור, הוא מוזהר רק על כך ולא בפסח טמא. משנה ד', הנוטל אם על הבנים, רבי יהודה אומר לוקה ואינו משלח, וחכמים אומרים משלח ואינו לוקה. זה הכלל, כל מצוות לא תעשה שיש בה קום עשה, אין חייבים עליה. ביור משנה ד', הנוטל אם על הבנים מכן ציפור ועובר על לא תעשה, רבי יהודה אומר לוקה ואינו משלח. לוקה משום שעבר על לב שבתורה, וכיוון שעבר ולקח את האם אינו חייב לשלח אותה, שרבי יהודה סובר שלח מעיקר המשמע, כלומר שמצווה האדם מתחילה לא לקחת את האם אלא לשלח אותה, ופירוש הכתוב הוא לא תיקח האם אלא שלח תשלח אותה, ומי שעבר ולקחה שוב אין לו תקנה. מכאן שלדעת רבי יהודה אין זה לב הניתק לעשה אלא לב שקדמו עשה, ולפיכך הנוטל הם על הבנים לוקה ואינו משלח. וחכמים אומרים משלח ואינו לוקה, שסוברים חכמים לב הניתק לעשהו, כי פירוש הכתוב הוא לא תיקח האם, ואם עברת ולקחת שלח תשלח את האם, כלומר שיכול אדם שנטל את האם על הבנים לתקן את הלב על ידי מצוות שילוח האם אחר כך, ולפיכך משלח ואינו לוקה. זה הכלל, כל מצוות לא תעשה שיש בקום עשה, שאם עוברים עליה יש לקיים בה מצוות עשה, כמו בענייננו לדעת חכמים, או כגון בניין אבות שכתוב לא תבוא אל ביתו לאבות אבותו, ואם באת והעבדת אשב תשיב לו האבות, כיוון שמקיימים את מצוות עשה אין חייבים עליה, אין חייבים מלכות על מצוות לא תעשה. ברם אם לא קיים ממצוות עשה, כגון שלקח את האם בשחתה או שמתה קודם ששלחה, הרי הוא לוקה והלכה כחכמים. הקורח קורחה בראשו, והמקיף פעת ראשו, והמשחית פעת זקנו, והשורט שריטה על המת, חייב שרת שריטה אחת
על 5 מתים או 5 שריטות על מת אחד, חייב על כל אחת ואחת. על הראש 2, אחת מכאן ואחת מכאן, ועל הזקן 2. מכאן ושתיים מכאן, ואחת מלמטה. רבי אליעזר אומר, אם נטלו כולו כאחת, אינו חייב אלא אחת, ואינו חייב עד שיתלנו בתער. רבי אליעזר אומר, אפילו לקטו במלכת או ברהיטיני חייב. ביאור משנה ה', הקורח כורחה בראשו על מת, על שכתוב, ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. וכן כתוב בכהנים, לא יכרחו כורחה בראשם. בגמרא מובאת ברייתא, לא יכרחו, יכול אפילו כרח 4 ו-5 כרחות, לא יהיה חייב אלא אחת. תלמוד לומר כורחה, לחייב על כל כורחה וכורחה בראשם. מה תלמוד לומר? לפי שנאמר, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. יכול לא יהיה חייב אלא על בין העיניים בלבד, מניין לרבות כל הראש. תלמוד לומר בראשם, לרבות כל הראש, ואין לי אלא בכהנים שריבה בהן הכתוב מצוות יתרות. ישראל מניין, נאמר כאן כורחה, ונאמר להלן כורחה. מה להלן חייב על כל כורחה וכורחה, וחייב על הראש כבין העיניים, אף כאן חייב על כל כורחה וכורחה, וחייב על הראש כבין העיניים. ומה להלן על מת, אף כאן על מת. וכמה שהוא כורחה כגריס, היינו כדי 36 שערות. והמקיף פאת ראשו, שנאמר, לא תקיפו פאת ראשכם. מברייתא בגמרא מבואר, פאת ראשו, סוף ראשו. באזור סוף הראש, באזור סוף ראשו, זה המשבט סדעיו לאחורי אוזנו ולפדחתו. ויש חילוקי דעות בין הפוסקים אם דווקא בתער או אפילו בלא תער. והמשחית פאת זקנו, שנאמר, ולא תשחית את פאת זקנך, והשורט שריטה אחת על המת, שכתוב, בשרת לנפש לא תיתנו בבשרכם. חייב מלכות בעניין השורט מבואר בברייתא בגמרא, ושרת יכול אפילו שרת על ביתו שנפל ועל ספינתו שטבע בים. תלמוד לומר לנפש, אינו חייב אלא על המת בלבד. שרת שריטה אחת על 5 מתים מחמת צערו על 5 מתים, או 5 שריטות על מת אחד מחמת צערו על מת אחד, חייב מלכות על כל אחת ואחת, על כל נפש ונפש, או על כל שריטה ושריטה, שנאמר, ושרת לנפש לא תיתנו בבשרכם, בא כתוב לחייב על כל שרת ועל כל נפש. ואף על פי שלא הייתה שם אלא התראה אחת, והוא שרת כל 5 השריטות בבת אחת, הרי הוא חייב 5 פעמים מלכות. על הראש המקיף פאת ראשו 2, חייב 2 פעמים מלכות, לפי שיש בראש 2 פאות, אחת מכאן מצד ימין ואחת מכאן מצד שמאל. ועל הזקן המשחית פאת זקנו, חייב 5 פעמים מלכות, לפי שיש בזקן 5 פאות, כשתיים מכאן מצד ימין ושתיים מכאן מצד שמאל ואחת מלמטה. בעניין המקומות המדויקים של פאות הזקן ישנן דעות שונות במפרשים, ולכן אין לגלח כלל את הזקן כולו. רבי אליעזר אומר, אם נטלו כולו כאחת, אם גילח הזקן כולו כאחת, אינו חייב אלא אחת, פעם אחת מלכות בלבד, שאויל ולאו אחד הוא. הרי הוא כאוכל חלב בשיעור 2 זיתים בהתראה אחת, ואין הלכה כרבי אליעזר, ואינו חייב מלכות משום השחטת הזקן עד שיתלנו בתער, אלא אם כן גילחו בתער. בברייתא בגמרא מבואר, ופעד זקנם לא יגלחו, יכול אפילו גילחו במספריים, יהיה חייב. תלמוד לומר לא תשחית, אי לא תשחית יכול אפילו לקטו במלקט צוות קטנה לכיתת שערות ולתלישתן, וראיתיני מקצוע שבו מחליקים קורות וקרשים, יהיה חייב. תלמוד לומר לא יגלחו
הכיצד גילוח, הכיצד גילוח שיש בו השחתה, ואומר זה טער, רבי אליעזר אומר, אפילו לקטו במלקט או ברהיטיני, חייב מלכות, ישום ולא תשחית את בעד סכנך, שלדעת רבי אליעזר אף אלו עושים השחתה, ודרך בני אדם לגלח בהם, ברמתן הקמא סובר, שאף על פי שמשחיתים, אין דרך בני אדם לגלח בהן, והלכה כתנא קמא. משנה וב, הכותב כתובת קעקע, כתב ולא קעקע, קעקע ולא כתב, אינו חייב עד שיכתוב ויקעקע בדיו, ובכל, ובכל דבר שהוא רושם. רבי שמעון בן יהודה, משום רבי שמעון אומר, אינו חייב עד שיכתוב, שם השם שנאמר, וכתובת קעקע, לא תיתנו בכם, אני אדוני. ביאור משנה וב, הכותב כתובת קעקע חייב מלכות, כתב על האור בדיו או בצבע אחר ולא קעקע, לא חרט את הכתובת באור בשרו, או קעקע חרט באור בשרו ולא כתב, לא מילא את החריטות בדיו או בצבע אחר, אינו חייב מלכות עד שיכתוב ויקעקע בדיו ובכל בצבע עיניים ובכל דבר שהוא רושם. משנתנו נוקטת לשון הכתוב כתובת קעקע תחילה כתיבה ואחר כך קעקע, אבל לעולם מקעקע תחילה ואחר כך כותב, ופירוש הכתוב הוא בכתובת בתוך הקעקע לא תיתנו בכם. ויש מפרשים כותב תחילה על בשרו בסם או בסקרה, ואחר כך מקעקע בשר במחט או בסכין, ונכנס הצבע בין האור לבשר, ונראה בו כל הימים. רבי שמעון בן יהודה, משום רבי שמעון אומר, אינו חייב מלכות עד שיכתוב שם בקעקע שבאור בשרו. השם של עבודה זרה שנאמר וכתובת קעקע לא תיתנו בכם אני אדוני, ודורשים אני השם ולא אחר, ומכאן שעיקר חיוב מלכות הוא משום השם של עבודה זרה שבכתובת קעקע, ואין הלכה כרבי שמעון אלא כל כתובת קעקע מחייבת מלכות. משנה זין, נזיר שהיה שותה ביין כל היום אינו חייב אלא אחת. אמרו לו אל תשתה אל תשתה, והוא שותה חייב על כל אחת ואחת. ביאור משנה זין, נזיר שהיה שותה ביין כל היום ולא התרו בו אלא התרה אחת, אינו חייב מלכות אלא אחת, פעם אחת בלבד, והוא שהתחיל לשתות תוך כדי דיבור של ההתרה ולא הפסיק מלשתות כל היום. אבל אם אמרו לו לנזיר אל תשתה אל תשתה, והוא שותה שתרו בו בין כל שתייה לשתייה ולא נמנע משתיית היין, חייב על כל אחת ואחת, חייב מלכות על כל שתייה ושתייה, וכן אם היה לפניו כלי מלא יין ואמרו לו אל תשתה כלי זה שיש בו כך וכך שיעורים, ותהיה חייב מלכות על כל שיעור ושיעור, אף על פי שלא התרו בו אלא התרה אחת בלבד, הרי הוא חייב על כל שיעור ושיעור ששתה. משנה ח', היה מטמא למתים כל היום אינו חייב אלא אחת. אמרו לו אל תטמא, אל תטמא, אל תטמא, והיה מטמא חייב על כל אחת ואחת. היה מגלח כל היום אינו חייב אלא אחת. אמרו לו אל תגלח, אל תגלח, והוא מגלח חייב על כל אחת ואחת. היה לבוש בחיליים כל היום אינו חייב אלא אחת. אמרו לו אל תלבש, אל תלבש, והוא פושט ולובש חייב על כל אחת ואחת. ביאור משנה ח', היה הנזיר מטמא למתים כל היום ולא התרו בו אלא פעם אחת, אינו חייב אלא אחת, מלכות אחת בלבד. אמרו לו לנזיר אל תטמא, אל תטמא, והיה מטמא שהתרו בו על כל טומאה וטומאה, והוא לא נרתע, והוסיף להיטמא למתים, חייב על כל אחת ואחת. חייב מלכות על כל טומאה וטומאה, כגון אם נטמא למת ופירש, וחזר ונגע במת אחר,
או שנכנס לאוהל שיש בו מת וכרצה בזה, היה הנזיר מגלח כל היום בהתראה אחת, אינו חייב אלא אחת, מלכות אחת בלבד. אבל אמרו לו, אל תגלח, אל תגלח, והוא מגלח שהתרו בו בכל שערה ושערה והמשיך בגילוח, חייב על כל אחת ואחת. חייב מלכות על כל שערה ושערה בפני עצמה. היה לבוש בכליים כל היום, כאן לא מדובר על נזיר, אלא כל אדם שהיה לבוש כליים כל היום, ועבר על מצוות לא תעשה שכתוב בתורה, בגד כליים שעטנז לא יעלה עליך, וכן כתוב לא תלבש שעטנז צמר ופשטים יחדיו, ולא התרו בו אלא פעם אחת, אינו חייב אלא אחת, מלכות אחת בלבד. אבל אמרו לו, אל תלבש, אל תלבש, הוא פושט ולובש. בגמרא מבואר שאפילו אינו פושט את הבגד כולו, אלא מוציא ראשו מן הבגד ומחזירו, מוציא ראשו ומחזירו, כיוון שיתרו בו בכל פעם, הרי הוא חייב מלכות על כל אחת ואחת, על כל פעם שהחזירו. ברם, לפי מסקנת הגמרא, אפילו אינו פושט לגמרי, אלא ששהה בין התראה להתראה כדי לפשוט וללבוש, הרי זה כפושט וחוזר ולובש, וחייב מלכות על כל התראה והתראה, ואף על פי שאינו עושה מעשה, כיוון שמתחילה עשה מעשה כשלבש, ואתה שוהה כדי לפשוט וללבוש, חשוב מעשה, כיוון שיתרו בו על כל שהייה ושהייה. משנה ת', יש חורש תלם אחד וחייב עליו משום שמונה לבין, החורש בשור וחמור והן מוקדשים בכליים בקרם ובשביעית ביום טוב, וכהן ונזיר בבית הטומאה. חנינא בן חכינאי אומר, אף הלובש כליים. אמרו לו, אינו השם. אמר להם, אף לא הנזיר הוא השם. ביאור משנה ת', יש חורש תלם אחת, שורה אחת בשדה, וחייב עליו משום שמונה לבין שעובר בחרישתו, על שמונה מצוות לא תעשה, ואם התרו בו על כולן, הרי הוא חייב מלכות על כל אחת ואחת. החורש בשור וחמור, ועובר משום לא תחרוש בשור וחמור יחדיו, הרי לאו אחד, והן מוקדשים, השור מוקדש כקורבן למזבח, והחמור שאינו ראוי לקורבן מוקדש לבדק הבית, והרי הוא עובר על שני לבין נוספים. לגבי השור שהוא מקודשי מזבח, עובר משום לא תעבוד בבכור שורך, ונמדים שער הקדשים מן הבכור. לגבי החמור שהוא מקודשי בדק הבית, עובר על איסור מעילה בקדשים, והזרתו ממה שכתוב, לא תוכל לאכול בשעריך, מעשר דגנך וכל נדריך אשר תידור, בכליים בקרם כגון שמחפה על ידי חרישתו, חיטה ושעורה וחרצן באפר, ועובר משום לא תזרק קרבך כליים, שכן ההלכה היא המחפה בכליים לוקה, אף על פי שלא זרען, אלא חיפה אפר עליהן, הרי לב רביעי, ויש מפרשים שעל כליים בקרם יש שני לבין, אחד משום כלאי זרעים שכתוב שדך לא תזרע כליים, שהרי מחפה באפר שני מיני זרעים, כריתה ושעורה, ואחד משום כלאי הכרם שמחפה גם על החרצן, ואילו במוקדשים אין אלא לב אחד, לא תעבוד בבכור שורך. ובשביעית שחורש בשנת השמיטה ועובר משום, ובשנה השביעית שדך לא תזרע, שכן החורש לחסות את הזריה, הרי זו תולדת הזורע, והרי לב חמישי, ויום טוב שחורש ביום טוב ועובר משום כל מלאכת עבודה לא תעשו, הרי לב שישי, ולא נקטה משנתנו שבת, לפי שאין חייבים מלכות על מלאכת שבת, אלא מיטה כשהתרו בו, וכרת כשלא התרו בו. וכהן ונזיר בבית הטומאה, שחורש בבית הקברות והוא כהן ונזיר, הרי הוא עובר משום לנפש לא איתמה באיתמה בעמיו, האמור בכהן, ומשום כל ימי הזירו להשם, הנפש מת לא יבוא, האמור בנזיר, והרי כאן שני לבים נוספים. נמצא חייב על חרישה זו
משום שמונה לבין ולוקש שמונה פעמים מלכות. חניה בן חכינאי אומר, אף הלובש כליים בשעת החרישה חייב משום לב נוסף שנאמר, ובגד כליים שעטנז לא יעלה עליך, ונמצא חייב משום תשעה לבין. אמרו לו חכמים לחנינה בן חכינאי, אינו השם חיובו במלכות של הלובש כליים אינו משום החרישה, ולא אנו מונים שמונה לבין שעבר עליהם על ידי חרישתו. אמר להם חנינה בן חכינאי לחכמים, אף לא הנזיר הוא השם, כלומר אף כהן ונזיר שמניתם אין חיובו בא משום חרישה, אלא משום שנכנס לבית הטומאה. ברם חכמים סוברים, הועיל ואי אפשר לחרוש התלם בבית הטומאה, אלא אם כן נכנסים לשם, נמצא חיובו של כהן ונזיר על הטומאה בא מחמת החרישה, ולכן כהן ונזיר מן השם הוא. משנה י. כמה מלכין אותו? 40 חסר אחת, שנאמר במספר 40 מניין שהוא סמוך ל-40. רבי יהודה אומר 40 שלמות הוא לוקה, והכן הוא לוקה את היתרה בין כתפיו. כמה מלכין אותו את הנידון למלכות? 40 חסר אחת, 39 מלכויות, שנאמר במספר 40 כדי רשעתו. במספר פסוק ב' מסיים, כדי רשעתו במספר פסוק ג' מתחיל, 40 יקנו, בדורש תנא קמא, כאילו כתוב במספר 40, היינו מניין שהוא סמוך ל-40, בגמרא מבואר, הועיל ולא כתוב 40 במספר, אלא להפך, במספר 40, מכאן שבא כתוב לומר, מניין שהוא סוכם את ה-40, כלומר מספר שאחריו בא המספר 40, היינו 39, רבי יהודה אומר 40 שלמות הוא לוקה, כמפורש בכתוב, 40 יקנו, והיכן הוא לומד את היתרה? להלן במשנה י"ג כתוב, שונים שם שמחלקים את המלכויות לשלושה חלקים, הוא מלכין את הנידון שליש מלפניו ושני שלישים מלאחריו, שליש על כל כתף, ושואלת המשנה לדעת רבי יהודה שהוא לוקה 40 שלמות, היכן הוא לוקה את זו ה-40, היתרה על 39 המלכויות המתחלקות לשלושה שלישים בין כתפיו, את האחרונה מקין אותו בין כתפיו, ואין הלכה כרבי יהודה. הרמב״ם מבאר שהתורה אמרה יקנו במספר, ללמד שלא יקנו אלא במניין משוער כפי כוחו של הנידון, כמה שיוכל לסבול, ומה שאמרה 40 הוא שאין מוסיפים על 40 אפילו היה חזק ובריא כשמשון, ולפיכך אין משערים להקות יותר מ-39, שאם יערע שאוסיף ויקה עוד אחת, נמצא לא ייקהו אלא 40 הראויות לו, ולא עבר על פן יוסיף. משנה י"א, אין עומדין אותו אלא במכות הראויות להשתלש, עמדו לקבל 40 לקה מקצת, ואמרו שאינו יכול לקבל 40 פטור, עמדו לקבל 18 משלקה, אמרו שיכולו לקבל 40 פטור, עבר עבירה שיש בה שני להבין, עמדו אמר אחד לוקה הוא פטור, ואם לאו לוקה הוא מתרפא וחוזר ולוקה. ביאור משנה י"א, אין עומדין אותו את הנידון למלכות אלא במכות טריות להשתלש, במספר מכות שאפשר לחלקו לשלושה, כלומר שאם עומדים את הנידון למספר מלכויות שהוא פחות מ-40 חסר אחת, כגון שהוא חלש ואינו יכול לסבול מספר כזה, אין עומדים אותו אלא במספר המתחלק לשלושה, ואין מוסיפים לעולם על העומד, כגון אם עמדו ל-17 מלכויות, אין מלכין אותו אלא 15 בלבד ולא 18, משום לא יוסיף. עמדו לקבל 40 חסר אחת לקה מקצת, וראו העומדים שהוא נעשה חלש, ואמרו שאינו יכול לקבל 40, שאינו יכול לקבל יותר מלכויות נוסף על אלו שקיבל, פטור, אינו מקבל יותר. עמדו לקבל 18 מלכויות, אבל משלקה אמרו שיכולו לקבל 40 חסר אחת,
שיש לו כוח ויכול הוא לסבול יותר מלכויות, אף בכגון זה, פטור מלקבל יותר, ברם אם לא לקה עדיין, מותר לשנות את העומדן הראשון ולהוסיף עליו או לגרוע ממנו. עבר עבירה שיש בה שני לבין וחייב פעמיים מלכות. עמדו עומד אחד לשני החיובים, כגון שאמרו שיכול הוא לקבל 39 מלכויות ללב אחד ועוד 3 מלכויות ללב שני. לוקה 42 מלכויות הוא פטור מלקבל יותר, שכן ספק מלכות על שני הלבין ועם לב שלא עמדו אלא ללב אחד בלבד, לוקה כמה שעמדו עליו אחד, הוא מתרפא מהמלכות שקיבל וחוזר ולוקה על הלב השני, כפי שעומדים אותו עכשיו. בגמרא מבואר שאם עמדו עומד אחד לשני לבין, אלא שעמדו ל-41 מלכויות, ומכל שכן לפחות ממספר זה, דיינו שלא הוסיפו ללב השני אלא שתי מלכויות או פחות, דינו כמי שלא עמדו אלא ללב אחד, והוא לוקה ומתרפא וחוזר ולוקה. משנה י"ב. כיצד מלכין אותו? קופט שתי ידיו על העמוד, הלך והלך, בחזן הכנסת אוחז בבגדיו, אם נקרעו נקרעו, אם נפרמו נפרמו, עד שהוא מגלה את ליבו, והאבן נתונה מאחריו, חזן הכנסת עומד עליה ורצועה של עגל בידו, כפולה אחת לשניים ושניים לארבעה, ושתי רצועות עולות ויורדות בה. ביאור משנה י"ב. כיצד מלכין אותו? את הנידון למלכות. קופט, קושר שתי ידיו של הלוקה על העמוד, של עץ הנעוץ בקרקע וגבוה עד תחת ליבו, והלוקה כפוף ומוטה עליו, וקופטין לו ידיו בצידי העמוד, ילקח הלך והלך כל יד לצד אחר של העמוד, וחזן הכנסת השמה של בית הכנסת שהוא שליח בדין אוחז בבגדיו בבית הצוואר כדי להפשיטו, אם נקראו נקראו ואם נפרמו שהותר התפר שלהם נפרמו, כלומר שאין לו לדגדג בכך, ויש מפרשים נפרמו שנקראו קראים הרבה עד שהוא מגלה את ליבו, כלומר שמגלה אותו מלפניו ומלאחריו כנגד ליבו, לפי שצריך להלקותו על בשרו ולא על בגדיו, שנאמר והקאו ולא את כסותו, והאבן נתונה מאחריו של הלוקה, חזן הכנסת עומד עליה, והשמש המלכה את הנידון עומד על האבן, כדי שתבוא ההקאה מלמעלה בכוח, ורצועה של עגל בידו כפולה 1 ל-2 ו-2 ל-4, כלומר רצועה שכפל אותה לשניים וחזר וכפלה ונעשו 4 רצועות, ושתי רצועות דקות של חמור עולות ועודות בה ברצועה כפולת הארבע של עגל, כלומר שהיו נקבים ברצועה כפולה של עגל, ובהם היו תחובות שתי הרצועות של חמור. בגמרא מבואר מניין לרצועה שהיא של עגל, שכתוב 40 יקנו וסמוך לו לא תחסום שור בדישו, ולמה שתי הרצועות של חמור? משום שכתוב ידע שור קונר וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא מי שמכיר אבוס בעליו ויפרע ממי שאינו מכיר אבוס בעליו. משנה י"ג. ידע טפח ורחבה טפח וראשה מגעת על פי קרסו, הוא מכה אותו שליש מלפניו ושתי ידות מלאחריו, ואינו מכה אותו לא עומד ולא יושב, ולא יושב אלא מוטה, שנאמר והפילו השופט והמכה מכה בידו אחת בכל כוחו. ביאור משנה י"ג. ידע טפח, הידית שהרצועה של עגל תלויה בה אורכת טפח 9.5 סנטימטר בערך, ורחבה טפח, רוחב הרצועה עצמה טפח, וראשה של הרצועה מגעת על פי קרסו, כלומר שאורכה של הרצועה היא כדי שתהיה מגעת עד פי קרסו, אינו טבורו, ומכאן שהרצועה הייתה נתונה בנקב הידית באופן שאפשר היה לקצרה ולעריכה כפי מידת הלוקה, הוא מכה אותו, השמש מכה את הנידון שליש מלפניו, 13 מלכויות על חזהו, בשתי ידות שני שלישים, היינו 26 מלכויות
מלאחריו על כתפיו שליש על כל כתף. בגמרא מבואר הטעם שכתוב בפרשת מלכות, והיכהו לפניו כדי רשעתו, לפניו כדי רשעתו אחת ולאחריו כדי שתיים, ואינו מכה אותו לא עומד ולא יושב. כלומר שהלוקה כשהוא סופג את המלכות אינו עומד ולא יושב, אלא מוטה כשהוא כפוף על העמוד, שנאמר והפילו השופט, ומכאן שמכהו כשהוא מוטה. והמכה מכה בידו אחת בכל כוחו, שנאמר בפרשת מלכות, מכה רבה בגמרא מובאת ברייתא, כשהוא מגביה מגביה בשתי ידיו, וכשהוא מכה מכה בידו אחת. משנה י"ד, והקורא קורא אם לא תשמור לעשות, והפלא השם את מכותיך ואת מכות, וחוזר לתחילת המקרא ושמרתם את דברי הברית הזאת, וחותם ברוך הוא מכפר עוון, וחוזר לתחילת המקרא, וימת תחת ידו פטור, הוסיף לו עוד רצועה אחת ומת, הרי זה גולה על ידו, נתקלקל בין בראי בין במים פטור, נתקלקל בין בראי בין במים פטור. רבי יהודה אומר, האיש בראי והאישה במים. ביאור משנה י"ד, והקורא קורא בזמן שהשמש מלכה את הנידון את הפסוקים בלקמן, אם לא תשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה, לראה את השם הנכבד והנורא הזה, את השם אלוקיך, והפלא השם את מכותיך ואת מכות זרעך, מכות גדולות ונאמנות וחולאים רעים ונאמנים. וחוזר לתחילת המקרא, אם גמר הקורא את הפסוקים קודם שגמר השמש את המלכויות, חוזר הקורא לתחילת המקרא וקורא עד שמשלים השמש את המלכויות, וכן הוא קורא את הפסוקים. ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשון, וחותם בפסוק וורחו מכפר עוון ולא ישרית וירבה לאשר אפו ולא יאיר כל חמתו, וחוזר לתחילת המקרא. בנוסחאות אחרות חסרה פסקה ושמרתם מדברי, וחוזר לתחילת המקרא, ואף הרמב״ם אינו גורסה. לפיכך מובאתי בנוסח משנתנו כמאמר סגור. ברם אלה שגורסים אותה אינם גורסים ברשע, וחוזר לתחילת המקרא. מצוות הקריאה בשעת המלכות נלמדת בגמרא מן הכתוב בקר תהיה, ודורשים בקריאה תהה. לפי ברייתא בגמרא, שלושת הדיינים שחייבו את הנידון עומדים בשעת המלכות, הגדול שבדיינים קורא את הפסוקים שהוזכרו, השני מונה את המלכויות, והשלישי אומר לפני כל הקאה הקאו, והיא מת המוכה תחת ידו של המלכה, פטור המלכה, שהרי הלכהו ברשות בית דין. הוסיף לו עוד רצועה אחת, כלומר מכה אחת יותר במספר שחייבו, כגון שטעה ומת הלוקה, הרי זה גולה על ידו, חייב המלכה גלות, שהרי אמיתו בשוגג, ואם הלוקה לא מת, עבר המלכה עליו. שכתוב בפרשת מלכות, לא יוסיף, בגמרא מובאת ברייתא על הכתוב לא יוסיף, פן יוסיף להכותו על אלה מכה רבה ונקלה אחיך לעיניך. אין לי שחייב משום לא יוסיף, אלא מכה רבה, מכה מועטת מניין, תלמוד לומר, לא יוסיף כל מכה שהיא. אם כן, מה תלמוד לומר מכה רבה? לימד על הראשונות שהן מכה רבה. ומכאן שנינו במשנה הקודמת, והמכה מכה בידו אחת בכל כוחו. נתקלקל הלוקה מחמת המלכות, בין בראי שיצא לו צועה, בין במים שיצאו לו מרגליים, ונתבזה על ידי כך פטור, כלומר שאין מוסיפים להלכותו. בגמרא מבואר הטעם, משום שכתוב ונקלה אחיך לעיניך, והרי כבר נקלה שנתבזה על ידי קלקולו. רבי יהודה אומר, האיש בראי אינו פטור מלקבל עוד מלכות, אלא לאחר שנתלכלך מחמת המכות בראי, והאישה במים, ואילו האישה פטורה אפילו כשנתלכלכה במי רגליים, שבושתה של האישה מרובה משל האיש, ואין הלכה כרבי יהודה. משנה ט"ו, כל חייבי קריתות שלקו נפטרו ידי קרתן, שנאמר ונקלה אחרה לעיניך.
שלקה הרעו כאחיך, דברי רבי חנניה בן גמליאל. אמר רבי חנניה בן גמליאל, מה אם העובר עבירה אחת נוטל נפשו עליה, עושה מצווה אחת על אחת כמה וכמה שתינתן לו נפשו? רבי שמעון אומר, ממקומו הוא למד, שנאמר, ונחרטו הנפשות העושות, ואומר, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. כל היושב ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כי עושה מצווה. רבי שמעון בר רבי אומר, הרי הוא אומר, רק חזק לבלתי אכול אדם, כי אדם הוא הנפש. ומה אם אדם שנפשו של אדם קצה ממנו, הפורש ממנו מקבל שכר, גזל והריות שנפשו של אדם מתאווה להן ומחמדתן, הפורש מהן על אחת כמה וכמה שיזכה לו ולדורותיו ולדורות דורותיו עד סוף כל הדורות. רבי חנניה בן ביאור משנת תתוו. כל חייבי כרתות שלקו, שכן כפי שהוזכר שחייבי כרתות שיתרו בהם למלכות הרי הם לוקים, וכיוון שלקו נפטרו ידי קרטן, נפטרו מעונש קרת, שנאמר, ונקלה אחיך לעיניך, בא כתוב לומר, כשלקה הרי הוא כאחיך, לאחר שלקה אחיך הוא. דברי רבי חנניה בן גמליאל ברם אינם נפטרים מקרת, אלא אם כן עשו תשובה. וכן שנינו בברייתא בגמרא, רבי עקיבא אומר, חייבי כרתות, ישנם בכלל מלכות 40 שהם עשו תשובה בדין של מעלה מוכלין להן. אמר רבי חנניה בן גמליאל, מה אם העובר עבירה אחת נותן נפשו עליה? כלומר שנותנים נוטלים נפשו ממנו על ידי עונש קרת או מלכות, שאף אם מלכות עלול לעבריין למות, עושה מצווה אחת על אחת כמה וכמה שתינתן לו נפשו. שמידה טובה מרובה ממידת הפורענות. יש מפרשים שרבי חנניה בא ללמדנו בקל וחומר זה ראיה נוספת לדבריו הקודמים, שמי שנתחייב כרת ועשה מצווה וקיבל עליו את הדין ולקה, תינתן לו נפשו ויפטר מכרת. ויש מפרשים שמאמר בפני עצמו, להודיענו מתן שכרן של מצוות, קל וחומר מעונשן של עבירות. רבי שמעון אומר, ממקומו הוא למד, ממקום שעניין הכרת וכן גם עניין עשיית מצווה נזכרים בו, למדים אנו שבעשיית המצווה נפשו של אדם ניתנת לו, שנאמר בעניין כרת, ונחרטו הנפשות העושות מקרב עמם. ואומר הכתוב, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, הרי משם אתה למד, כל היושב ולא עבר עבירה שבא עבירה לידו, וכבש את יצרו ולא עשאה, נותנים לו שכר כעושה מצווה שניתנת לו נפשו. כמו שכתוב וחי בהם. רבי שמעון בר רבי אומר, הרי הוא אומר, הרי הכתוב אומר, רק חזק לבלתי אכול אדם, כי אדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשר. ומה עם אדם שנפשו של אדם קצה ממנו, שהאדם מטבעו בוחל בו, הפורש ממנו ואינו אוכלו מקבל שכר, שנאמר, למה ניטב לך ולבניך אחריך עד עולם? גזל והריות שנפשו של אדם מתאווה להן ומחמדתן, שהאדם מטבעו נמשך אחריהם וחומד אותם, הפורש מהם על אחת כמה וכמה שיזכה לו ולדורותיו ולדורות דורותיו עד סוף כל הדורות, שזכויותיו הן מרובות מאוד. משנה תד זין. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדיר. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל להרבות שכרם, לפיכך חרבה להם תורה ומצוות, חרבה להם עזרות ומצוות לא תעשה. אבל בדברים שהאדם מטבעו בדל בהם, שהועיל ופורשים מהם, משום שכך צפתה התורה, הרי זכויותיהם מרובות, שנאמר, השם חפץ למען צדקו, להצדיק את ישראל ולזכותו. לכן יגדיל תורה ויאדיר. הרמב"ם בפירושו כותב, מעיקרי האמונה בתורה, כשיקיים אדם מצווה, מתרג מצוות, כראוי וכהוגן, ולא ישתף עם הכוונה, מכוונות העולם בשום פנים, אלא שיעשה אותה ישמע מאהבה, הנה זכה בה לחיי העולם הבא. ועל זה אמר רבי חנניה, כי המצוות ביותן הרבה, אי אפשר שלא יעשה אדם בחייו אחת מהן על מתכונתה ושלמותה, ובעשותו אותה המצווה
יחיה נפשו באותה מעשה. וממה שיורה על העיקר הזה, מה ששאל רבי חניה בן תרדיון, מה אני לחיי העולם הבא, והשיבו לו, כלום בא מעשה לידך, כלום נזדמן לך לעשות מצווה כעוגן, על כך השיב, כי נזדמנה לו מצוות צדקה, על דרך שלמות בכל מה שאפשר, וזכה לחיי העולם הבא. ויש מפרשים דברי רבי חניה בן הקשיא, שהמצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אין צריך שיצווה השם בתורה. שהרי כל אדם רוצה לישא אישה, וכן המשפטים שבין אדם לחברו, אלא אם לא היו אותן מצוות כתובות בתורה, לא היו ישראל זוכים בהם, ולא היו מקבלים עליהם שכר טוב, אבל אתה באומרם שהם עושים המצוות לשמו, יהיה להם שכר טוב בעמלם. ברוך ה' לעולם אמן ואמן, צדיק, מסכת מכות.